אני רוצה להדגים לכם כל מיני שיטות של מריחה. האפשרות הבאה בתור זה הסמוג' כאן. סמוג' זה מריחה, ואם אני מזיז, רואים ממש ככה אני מזיז, נניח את הקצה הזה, אז אני יכול ככה לגרום לו קצת לזוז הצידה. הסטפ כאן, בוא ניקח אותו לכיוון האחד, אז יהיה לו קצת פחות קפיציות כאלה. רואים, הוא יהיה יותר... בוא ננסה לראות את אותה שיטה על פנים של אדם. הגברת המכובדת הזאת אינה מרוצה מפניה, והיא רוצה קצת אף יותר סולד. אז אנחנו לקח את הסמוג', ניקח טיפה את המברשת ואת כתפה נקטין, ושימו לב, במשיכות עדינות עדינות, אנחנו יכולים לגרום לה לקבל תחושה של איך זה יכול להיראות אם היא תעשה באמת את הניתוח המיוחל. זה הבדל. גם כאן אפשר לתת לה קצת כיוון יותר של סיני כזה. ואם אני רוצה לגמרי להגזים, אז אנחנו נעשה אותה ככה. אז זה רק בשביל הבדיחה. בואו נתחרט. ורואים כאן באמת עד כמה זה נראה טבעי, לעומת התמונה המקורית, שרואים שבאמת חל שינוי לא מעט, רואים את זה בעיניים, רואים את זה באף, וכן הלאה. אז זה הסמוג'. כלי נוסף כאן זה פוש, דחיפה. זה יותר עושה את זה כבר ממש, זה לא כמו מקודם, זה יותר הייתי משתמש בו לצבעי שמן של תמונה למשל. אז אם ניקח תמונה של נוף, כמו כאן, תמונת העצים, אנחנו נגדיל טיפה את ה... מה שזה עושה, רואים כאן, הוא משחק החיים הזה ומטשטש את זה, וחוזר אל הפעולה. כמובן שאם אנחנו נשחק עם הנושא של הסטייפ, ונוריד אותו, אז זה יותר מריחה והזזה ככה של כל פעם של החלק בתמונה, ואפשר לעשות פה כל מיני דברים שכאלה. אז שני הכלים האלה, הסמוג' שזה ממש כמו אצבע שמזיזה, והפוש שדוחפת, יכולים לשמש ככה לכל מיני שינויים, או בתמונות שאתם רוצים לקוסמטיקה, או בכל מיני שינויים שכאלה כמו שהדגמתי כאן.